חברים יקרים, אנחנו בפגישה חשובה עם מוטי לגבי המסוק החדש, ובואו נבדוק איך זה עובד. הדגמה ראשונית. התרסקות ראשונית. לא, הדגמה ראשונית, זה משרד הביטחון חביבי, זה לא צחוק. הדבר הזה שנה פה... תעלם את הטילים שלו פה בצד של האפאצ'י. חברים, אני לא רוצה הפרעות כאן, ובואו נראה עוד דקה חוקה. מוריד לנו את הראש. הלאה, חזור, הלאה. זהו, מת, חביבי, זה ניסיון נראות ראשון. בסדר? הורדנו לו את הטילים. תעשה פעלולים אני רוצה. וואלה, השתלט עליו יפה, אתה יודע? קוראים לזה פליי דד. זה תרגיל מיוחד של חיל האוויר, אף אחד לא מכיר אותו. ראית מה זה? הוא אלוף הארץ בהטסה, תכף תראה. הופה, הנה. מה זה הטסה לתוך הסל? חביבי 3 נקודות. הילד בהלם. שים לב עכשיו, ומה קורה? שים לב, זה משהו חד פעמי, אין דברים כאלה. ניסיון אחרון? ודאי. ניסיתי. כבר טס הפוך. תראה את ה... כן.